כמעט זמן לגיל 16, נגיד. ריקי בוחר ללמוד תקשורת ומדיה דיגיטלית בגליל מערבי. תקשורת היא דבר חשוב, ותקשורת היא דבר משפיע. גם כשאנחנו לא אוהבים אותה, אנחנו לא יכולים להכחיש שיש לה השפעה גם עלינו, ויש לה כוח, והיא יוצרת מציאות, היא גם משקפת מציאות, אבל היא משפיעה על המציאות לא פחות. ולכן, אם אתם רוצים להשפיע על המחר, על ההווה, על מה שאנשים חושבים ועל איך שאנשים מתנהגים, תקשורת היא אחד המקומות אולי הכי טובים לעשות את זה. תקשורת, מדיה דיגיטלית.